לפני 3 שנים נרצחו 3 ילדים. הם ילדים של כל עם ישראל, 3 המשפחות הכי אצילות במדינת ישראל הצליחו לאחד את העם הזה על הרקע הקשה כל כך. הגיע זמן ריבונות. אני אומר את זה פה בעוז וגאון, המקום שנבחר להנציח אותם, אבל בעיקר לקדם את הציונות דרך הרגליים, דרך בתי הספר. אני קורא לראש הממשלה להקים הרבה יישובים, הרבה בתים, הרבה נטיעות. מגיע לנו בארץ ישראל כולה, מגיע לנו את זה בגוש עציון. אנחנו ממשיכים קדימה ונעשה מהכל יותר בעזרת השם. תודה רבה.